כן, לקראת שבת, שימו דבר השם, שבת חשובה, אחת משלושת השבתות, ובספרים שלו השבתות החשובות ביותר בשנה. בכל זאת, כידוע, מביא רב צדוק, דברי ירמיהו, תיקון הדיבור, שימו דבר השם, תיקון השמיעה, חזון, תיקון הראייה, היסודות החשובים ביותר באדם. נדבר קצת היום על נושא שכבר דיברנו כמה פעמים, אבל ניקח נקודה מעניינת חשובה. להיות לדעתנו, אמרנו, רב נויגר של מאיר, אין הסברה, אין הסברה כמו שריח. שבת, אנשים פשוט לא מודעים, שבת, חושבים, לא לעבוד, לא לעשות, אבל לא מודעים לה. שורש של הדברים זה הקבלה, סודות יסודות. כמו שאדם רוצה להבין דברים שקשורים למדע עמוק, על המלי הדיעה על אטומים ועל אורות, על דברים כאלה, אין לזה שום משמעות. ראייה מצומצמת, זה ככה מה שקורה לצערנו, שלא מודעים לעומק של שבת, איזה אורות, אנרגיות שפועלות ביום הזה. כן, נביא פה משהו מעניין, כלומר, בספר המסורים במועדים מהשבת, ברוך השם, ברכה של הרב משה אלברשם זצ"ל בהתחלה, שראה את הספר, מעריך אותו. בכל זאת, נביא דברים מעניינים, כלומר, כתובים בספרים, אולי אנשים לא כל כך מודעים לזה, אבל זה היסוד של הכל. רב יעקב עמדין, ספר משורה, סידור מפורסם, סידור בית יעקב, ושם בחלק על קבלה שבת הוא מביא גימטריה מעניינת מהמילים ארום וקדוש. כן? אנחנו תחילת שכנה על ארום וקדוש שמו, ארום וקדוש ביטוי שמופיע בתפילות השבת, והוא אומר שמרום וקדוש, גימטריה 702, תבדקו, תראו, כמו הגימטריה של מילה שבת 702. מה הקשר של מרום וקדוש לשבת הזה? הוא אומר, מרום הוא רוממות גבוהה ביותר, והספירות זה ספירת הכתר, כמובן. קדוש ידוע הקדושה קשורה לחוכמה. מה יש לנו פה? שתי ביטויים של מרום וקדוש שמתייחסים לספירות העליונות של הכתר והחוכמה. מרום וקדוש, כמובן זה תוארים לקדוש ברוך הוא. בתפילת שחרית, כפי שאמרנו, שוכן עד מרום וקדוש שמו. טוב, כמובן שהדברים מרמזים על השורש העליון, האורות העליונים של שבת. החוכמה, כוח החוכמה ידוע. כבר אומר שלמה המלך במשלי כ"ד ג' בחוכמה יבנה בית. כדי לבנות בית צריך חוכמה. חוכמה אמיתית ראשית חוכמה יראת השם. לבנות בית יהודי כמו צריך את העירה. כמובן, היסוד, חוכמה. ומה זה באמת הרעיון של ראש ובית? אז קהילת יעקב, ספר מעניין, מפתח לתורת הקבלה, מביא משהו מעניין בערך ראש. כן? הוא מדבר שמה ואומר משהו מעניין שהמילים ראש ובית, כלומר, ראש ובית, ראש, אמרנו במסד הספירה הגדולה ובית, זה בעצם האותיות של בראשית. בראשית יש בהם את האותיות ראש ובית. כלומר, ראש ובית, יחד עם זה גם הזוהר אומר שזה ירא שבת. כך ש...
רעיון פה, רעיון עצום. כלומר, ראש ובית מסמלים את תחילת הבית, בניין העולם, בניין הבית של האדם, כמובן, והיסודות הראשונים צריכים להיות חוכמה. ומשהו מאוד מעניין גם פה מביא בגימטריה, ששתי הספירות העליונות, שמאירות בשבת, ושמענו שזה כתר וחוכמה, אז זה גם מהגימטריה המעניינת של הכתר והחוכמה, שביחד זה הכתר, החוכמה, ויחד קשה גם אותה גימטריה של שבת עם הכולל. כלומר שהעניין של שבת זה היסוד של הבית, כן? שלום בית, בניין הבית. זה בשבת, גם בניין הבית הפרטי וגם העולם שהוא נקרא בית, כן? שבת זה היסוד של קיומו, ידוע. וכמובן בהכרה, החשיבות של השורשים של השבת. והחוכמה, כפי שאמרנו, ספירת הכתר. מה שמאוד חשוב הוא גם האותיות של בראשית, זה ברית אש, ירא שבת, אותיות בראשית, ראש בית, בראשית, ברית אש. והרעיון כמובן שהברית אש, אש התורה, אני יודע, תורת אש, אש דק למו, כלומר זה הקשר החזק ביותר לברית עם הקדוש ברוך הוא, זאת אש התורה. אם כן רואים בפירוש את החשיבות של השבת שקשורה לאורות עליונים של כתר וחוכמה. טוב, אולי האדם פשוט לא מכיר את זה, אבל ידוע ומפורסם שהדברים חשובים בשבת ממש הפנים שלהם שונות. גם הלכה ששבע ברכות, אדם יש בו הערות שונות, זה שונה. לא אותו אדם שבכל, לא צריך להביא אדם חדש לרבות בשמחה ששבע ברכות בשבת. פשוט, האדם הוא שונה. בחוץ אלה לא רואים את זה. האמת היא סיפור על אדמו"ר שאפילו הגובה שלה יותר גבוה, שידוע שהאורות של שבת משפיעות אפילו פיזית, תיאבון יותר גדול. טוב, זה קשר לשבת, לספירות העליונות, האורות העליונים. אבל יחד עם זה גם שבת קשורה לספירת הבינה, כן, יש לנו כתר חוכמה ובינה, בינה. דבבו יבין ושבר, הפה לנו, הבינה, כוח המביא לתשובה, דבבו יבין ושב, והפה לו, זוכה לרפואה. השבת גם, וגם פה משהו מדהים בגימטריה. הגימטריה של כתר ובינה, גם מביא קהילת יעקב, הפתח תורת הקבלה, זה הגימטריה של שבת, מה כולל? מהיסוד חשוב שמלמד אותנו שבת עם הקור לגילוי ספירות הכתר והחוכמה שכמובן מתפתחות לכתר ובינה, וכל זה זה היסוד של ראש בית. בשבת מתעלה אדם התעלות כפולה מעולם לעולם, התעלות ונשיאת כפולה מתגלה בגימטריה של המילה שבת, השבה לגימטריה של הכפילות של המילה נשוא. טוב, יש פה רעיון עמוק מאוד, שנשוא 351 כפול 2 זה שבת, כלומר יש נשיאות כפולה בשבת. כן, אמרנו שיש עוד מור שהגובה שלו יותר גובה, אבל יש עניין של תרוממות רוחנית כפולה בשבת. הכל כפול בשבת, לחמיש, כן? בכל זאת, הרעיון, רעיון נפלא, קצת קשור למתמטיקה, אבל זה משהו מדהים ביותר. יש מושג במתמטיקה, נקרא מספר אחורי, כן? כלומר, זה
כשלוקחים את המספר 3, כמה זה 3? 3? אבל אם מצרפים את המספרים הקודמים 1, 2, 3, 3 זה 6. ככה כל מספר, אם ניקח את המספרים הקודמים לו, אז יהיה מספר אחר. 4, 1, 2, 3, 4, 10. כלומר 4 ביסודו 10. טוב. יש נוסחה מתמטית לזה, פשוט אם אתם רוצים לדעת מספרים גדולים, אז מה, לא צריך לאחד? אז זה נקרא, ניקח באותיות הלועזיות, A ועוד N, A פלוס N, לחלק ל-2 כפול N. מה זה N? N זה number, כלומר A זה המספר הראשון של הטור הזה 1, Z זה המספר האחרון, האחרון, כן, A פלוס Z, לחלק ל-2 כפול מספר הספירות, הספרות, כלומר, רוצים לדעת כמה זה 1 ועוד 2 ו-3? 1 ו-3, 4, לחלק ל-2, 2, כפול מספר הספרות שלו, 6. ככה, פשוט מגיעים לכל מספר. 351, דרך אגב זה גם נקרא משולש. בגלל שמשולש מנקודה אחת מתפתח, כמו פה גם, מנקודה אחת מאחד מתפתח, מה זה משולש? מספר משולש. כמה זה שם השם 26 במספר משולש, כלומר מספר אחורי? אז 1 ועוד 26, A פלוס Z, לחלק ל-2, 27 זה 13.5, כפול 26, תעשו חשבון, 351 נסו. נו, שני משולשים של 351 שבת. שבת זה שני משולשים. נו, מה זה מזכיר את המגן דוד? משולש למעלה, זכור, זכר משולש למטה, שמור, ישר. מלכות. טוב, זה בעצם הכפילות המעניינת ביותר שבשבת, ורואים אותה בצורות המעניינות. עוד משהו מאוד מעניין בגימטריה, אנחנו שרים יפה תמיד, כל אדון על כל מעשי, כל המעשים, ברוך ומבורך, כן? שבת כמובן זה יום שהקדוש ברוך הוא מתגלה כאדון כל המעשים, כי יום העולם תלוי רק בו. וזה גימטריה מעניינת, כל אדון על כל המעשים, גימטריה 703, גימטריה שבת עם הכולל. אמרנו שכולל זה לא סתם, כי לא קשור לשורש. וכל העניין הזה מלמד אותנו, שבת היא האמצעי להכרה, כי השם הוא כל אדון על כל המעשים. נו, רואים. השבת, לא פשוט, התפילות של שבת, שכן אדמו"ר וקדוש, שמו אדון, כאילו אדון כל מעשים, הערות מיוחדות של שבת. שבת הוא הזמן שבו הנשמה מורד באש עליון. מה הכוונה? כיוון זה כתוב בספרים, הרעיון הוא בעצם בנרות של שבת, הלא נר ידוע שמסמל את הנשמה, ראשי תיבות נר, נפש, נשמה, ריש, רוח, הנר זה מסמל את הנפש אדם, נר השם נשמת אדם. כתוב בספרים שנר השם הנשמה, אמנם מדליקים אותה פה למטה, אבל באדם עצמו, נר הנשמה נדלק באש קודש. וגם פה מאוד מעניין גימטריה. יש הנשמה עם הכולל שמי לגימטריה שבת. נו. מה זה אומר? איך מרגישים את זה כמובן? אדם שבאמת זה מזוכח, נקי, מתכונן לשבת. כנראה חש בזה, כן. קשר מעניין מאוד לנשמות לשבת, אומר השראה הקדוש. השלה הקדוש, יש לו ספר של הלכות הברית, אדם, והוא מביא שם
פרק שקשור מתייחס למסכת שבת, פרק תורה אור בהגעה מביא את זה. הוא מביא שם משהו מאוד מעניין, הוא אומר שהוא מצא במגילת סתרים שכתוב בה שאם נעשה חשבון של כל שבתות השמיטה, כן? כלומר, 7,000 שנה, המספר יהיה 60 ריבו, כמספר בני ישראל, היסוד של עם ישראל, 60 ריבו, 60 ריבו בתורה. שבתות האלה, הקדושה של שבתות, שמיתו קשורים לכך. בעצם, כשאומרים ויחולו, אז למעשה אנחנו שמים לב שיש שם שלושת היסודות החשובים ביותר. ייחוד, כמו הקדוש ברוך הוא, אחד, ברכה, יסוד השבת, מקור הברכה, והקדושה של שבת. זה מה שמביא, יש מדרש רבה מעניין, ראשית רבה א', י', שזה שלושת היסודות האלה של שבת, והם בעצם הפסוקים שויחולו, ויחל אלוקים ייחוד, כולל הכל ביחד, מאחד הכל ביחד, ויברך אלוקים את יום השביעי ברכה, וקדשתו קדושה. כמובן ששלושת הביטויים האלה של קדושה, ברכה וייחוד זה בעצם כנגד שלושת האבות, ידוע ששלושת האבות כביכול מתאחדים עם עם ישראל בשבת, אמרנו שזה אומר הזוהר, המילה שבת, שין, האות שין מרמזת לשלושת האבות, אברהם, יצחק, יעקב, אמרנו שגם האותיות, ממנה מורכבת השין שזה יוד, ו' וזין, כן? יוד חוכמה של אברהם, זין גבורה של יעקב, זין גבורה של יצחק ואביו, האמת של יעקב, אבל זה העניין של שבת. בשבת, כן, יש התאחדות עם שלושת האבות וזוכים לברכה, ייחוד, וזה באמת הייחוד והסגולות המיוחדות של שבת. יש הרבה דברים מעניינים שהוספנו שם בספר, שגם באים לידי ביטוי בגימטריה, כמו שאמרנו, ייחוד ברכה וקדושה בצירוף שם השם. כן, אם תעשו גימטריה של המילים ייחוד ברכה וקדושה ותוסיפו לשם השם, הגימטריה תהיה 702 שבת. כן, עם שבת יש בית הסגולות של ייחוד, של ברכה, של קדושה. טוב, הרבה מאוד הרחבנו פה על הדברים האלה, על שבת, כמה שיש בזה. כדאי שתקראו את הספר, המסרים והמועדים, כמו הרב אלבא שם זצ"ל בהקדמה, הבאנו אותו, והוא כותב בפירוש שם בהקדמה של הספר. ברצוני להודות בזה מקרב לב לאהרון הגאון רבי משה אלבא שלום זצ"ל, מוריד צדק בעדה החרדית ושלם ראש ישיבת דברי חיים, תשובה. אשר הקדיש בזמנו ויקר לבוא לחלק והביא את הערכתו, חשיבותו של תוכן הספר להדרת כבוד התורה. טוב, כמובן הדברים האלה כולם לקוחים במקורות. בכל זאת, לצערנו, משהו קצת חסר בהסברה. כן, לא יודעים מה זה שבת, חווים שבת, זה אסור לעבוד קשה, להדליק חשמל היום, אתה יכול לדבר והחשמל נדלק, הדברים לא היה לעבודה, אבל השבת זה עניין של יצירה, לא יודע, אני יודע, מפורסם. בכל זאת, חבל, חבל בהסברה. אבל אני מקווה שיגיע הזמן שיבינו ששבת זה יום
מלא מלא אורות, ספירות, דשות, לא פשוט, כמו להבדיל המדע. עד עכשיו חשוב מדע, כן, העולם עומד, העולם עומד על עמודים כאלה, לא יודעים מה זה העולם, דבר היום מה קורה, רק תיקחו דבר קטנטן ביותר, תנתחו אותו ותראו, תסתכל במיקרוסקופ, אטומים, רסים, אורות, זה בדיוק השבת, זה היהדות. אם כן, כפי שאמרנו, היינו ממליצים באמת לקרוא את הספר שלנו, מסורים ומאדים, אפשר להשיג את זה בבחנויות, נגמר, זה אצלנו באתר, glazerson.com, באנגלית, glazerson.com, כמו שאומרים באנגלית. ואז אפשר להשיג את הספר, באמת הרבה דברים כולם לקוחים, שפת אמת, בסדר כבר כהן, השלה הקדוש כפי ששמעתם, תן אור חדש על השבת, זה כל כך חשוב. אור חדש על סיון צעיר, נזכרנו במהרה לאור. אורות, אורות, שנקווה שיתגלו לנו, ויעיר לנו את העולם, את המצב, את האדם, את הכל. ואז כמובן החיים יהיו שלמים. טוב, שיהיה שבת שלום, שבת חשובה, שבת שימור, תיקון השמיע, כפי שאמרנו. צריך לשמוע, לדאוג מה ששומעים. לשמוע דברי תורה, כבר זה הכי חשוב ביותר. אם כן, שיהיה שבת שלום.